היי גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון. היום חשבתי שאני אטפל יחד איתכם. אני בדרך לתערוכת בייבילנד. כן, כן, זה מה שאני עושה, חופשת לידה. השקתי השבוע את הפלטה שלי, את The Game Changer של מותג AWB, ואני ממש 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 מתרגשת מכל ההשקה וכל מה שקורה השבוע. ראיתי שקיבלתי אין ספור בקשות לעשות לוקים שהם יומיומיים, אז חשבתי שהיום אני אתחיל, יחד עם זה שאני אתפר איתכם, אני אעשה לכם לוק שבעיניי הוא מאוד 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 מחמיא ליום יום, ובמיוחד הוא מאוד מאוד מחמיא לבנות כמוני, שיש להם עיניים קצת מחוסות, קצת נפולות. אם אתם רוצות ממש להרים, להרים את מה שקורה כאן, במיוחד אם את לא ישנה כל הלילה. היי. אז הלוק הזה בהחלט ניטרלי, עדין, אבל עדיין מאופר, אז זה כזה משהו באמצע, וזה מסוג הלוקים שאני בדרך כלל מאופרת איתם ככה ביום יום, או כשאני הולכת לתערוכות כמו בייבילנד. בהזדמנות הזו אני רק אגיד לכם שכמובן כמו כל שנה יש Black Friday באתר במותג awbmakeup.co.il, יש קישור למטה תמיד למותג שלי. אז Black Friday השנה הולך להיות טירוף. חשבתי שבאמת לכבוד זה שיש השקה של פלטה חדשה ובאמת יש הרבה דברים חדשים שקורים במותג שלי, שאני אפנק עם הנחה באמת מטורפת, שאני חושבת שבחיים לא נתתי הנחה כזאת. אז יש 40% הנחה על כל המברשות באתר והבוסם שלי Strong and Free. ובלאק פריידי באתר שלי קורה מבלאק פריידי עד סייבר מנדי. פעם הייתי עושה כאילו מבצעים שונים בשניהם, ופשוט הפעם אמרתי, אני הולכת על פשוט 40% מיום שישי עד יום שני. וגם, רגע, שכחתי, גם על המגבונים. גם על המגבונים שלי. Get on ready with me. גם על המגבונים. אז 40%. אז אם אתם אוהבים אותם, הזדמנות ממש ממש טובה לעשות סטוק-אפ. ואם אתם רוצים לראות איך עשיתי את הלוק הזה עם הפלטה, The Game Changer, פשוט תמשיכו לצפות. איזה כיף היה להגיד את זה. מלא זמן לא אמרתי את זה. אוקיי, ready? Let's go. אני משתמשת בפריימר הזה של דוקטור ברברה סטרום. זה האנטי-אייג'ינג פריימר, הוא נותן גלו מהמם, מחליק את האור כל כך יפה. אפשר להשיג את זה או בבוטיק כיסו בדיזינגוף ירמיהו, או באתר כיסו, בלעדית בכיסו. ומהמם. למייקאפ אני משתמשת בנארז שיר גלו. כבר דיברתי על המייקאפ הזה בערוץ שלי בעבר. אני לא אהבתי אותו במשך מלא זמן, ופתאום הוא פשוט נורא נורא יפה על הפנים שלי. נראה לי כי האור שלי קצת יותר מיובש, הוא היה יותר יבש בהיריון. עכשיו גם עם המזג אוויר, כולנו בטח מרגישים את זה שהאור נהיה הרבה יותר יבש. הידיים, השפתיים. אז המייקאפ הזה מהמם. אני אוהבת אותו עם האיירברש. זה טיפ ממני, בעיניי הוא עובד פחות טוב עם הספוגית, אבל עם האיירברש הוא באמת נהדר, הוא נראה כליל, טבעי, מאוד מאוד מתאים ליום יום, אני מאוד אוהבת אותו, והגוון שלי זה דוביל, תמיד שואלים אותי מה הגוון שלי במייקאפ, אז דוביל. לקונסילר, הקונסילר האהוב עליי כרגע, לורה מרסייה, אני משתמשת בו כבר איזה, נראה לי כמעט שנה, הוא כמעט נגמר לי, אולי חצי שנה, בוא נגיד את האמת. אני חייבת לקנות עוד אחד, הוא מושלם הקונסילר הזה, ועם הקונסילר אני כן אוהבת להשתמש עם הספוגית שלי, ה-complexion perfection, בתפיחות, ואם אתם שמים לב עם הקונסילר, אני כאילו סוג של עושה זווית כבר מורמת בצדדים של העיניים, זה כבר יעזור לי לתת את הליפט הראשוני שאני מחפשת, בעיקר כמו שאמרתי, אם אתם לא ישנות טוב, בטח אתם שומעות את זה על הקול שלי. כן, יש לי תינוקת בת פחות משבועיים ואנחנו לא ממש ישנות. לפודרה, אני מתה על הפודרה הזו של ג'ורג'יו ארמני. השתמשתי בזה בסרטון שעשיתי לכבוד החגים. הוא יקר כמובן, זה של ארמני, אבל הוא ממש שווה את זה. במיוחד לאור בוגר או יבש יותר, הוא נותן גלו יפה, הוא לא מת. אבל הוא נותן פשוט גימור נורא נורא יפה. לפריימר בעיניים, אני בזמן האחרון, אני חושבת שזה הפריימר האהוב עליי לעיניים, הוא של טום פורד, גם לא מוצר זול,
כמובן שיש המון המון תחליפים יותר זולים, אבל משהו בדביקות ובקלילות, אם יש לכם אור יבש או קמטים וקמטוטים באזור העיניים, הוא לא מדגיש אותם. הרבה פעמים, נגיד פיינט פוט, הוא נורא וכבד, והוא יכול להדגיש קמטוטים וטקסטורה. והנה הפלטה המהממת שלי. אני משתמשת קודם כל בגוון בייק, כדי לעשות הערות עדינות מתחת לגבה שלי, בעצם על עצם הגבה. כשאני הולכת להשתמש בגוונים שיש בהם שימר וכאלה, אני מאוד אוהבת לעשות הערות שהן מתיות. הגוון הבא קוראים לו On Point. אני משתמשת בזה במברשת The Duo Blends It. מברשת שבעצם מפזרת את הצבע מעבר הזה בצורה מושלמת, כדי שבאמת יהיה לי רק את המעבר, שהכל יהיה מטושטש מושלם. עם המברשת, אחת האהובות עליי, The Finally Faux, אני משתמשת בגוון Hit Pan, ואני בעצם מניחה את זה על כל האפף, ועם אותה מברשת, למה אני כל כך אוהבת אותה? אני גם מניחה וגם מטשטשת כלפי מעלה, עם המברשת הזו. היא טובה גם להנחה וגם לטשטוש. ויש משהו בזווית ובצורה של המברשת, שאני יכולה ממש בעזרתה, לעשות את הערמה בצדדים של האפף שלי, וזה בדיוק כמו שאני עושה עכשיו, מה שהופך את הלוק הזה למאוד מאוד מחמיא לעיניים מחוסות. אני מושכת בעצם את הצדדים של הצללית הזו מעבר לשקע שלי, ואני לא עוצרת בשקע. ועם מברשת ביג פלאפי נקייה, אני פשוט מטשטשת את הגבולות. זה מטשטש מאוד את הנפילה של האפף, או את האפף המחוסה, בגלל שבעצם עוברים פשוט מעל כל מה שקורה. ואז אני לוקחת את הגוון הזה שקוראים לו יאס, וזה גוון מין טופ עם קצת שימר, ואני פשוט סוגרת את הכל מעל ונותנת לזה את המעט ברק שאני אוהבת באפף, ששוב יגרום לי לראות כאילו ישנתי יותר בלילה, למרות ש לא ישנתי טוב בלילה. אני חוזרת ל-On Point, מטשטשת עוד קצת, לוקחת את הגוון Duped, הגוון השחור, עם מברשת The Pinpoint, ובעצם תוחמת טיפה את קו הריסים ממש ממש בעדינות, אבל שוב, כדי לתת את הליפט הזה, את ההרמה בסוף, אני קצת עולה בזווית החיצונית של העין, לא רוצה לייצר פה לוק של אייליינר, אז אני לוקחת מברשת טשטוש, ופשוט מטשטשת את כל זה, וגורמת למראה לראות הרבה יותר כזה worn in, כאילו האיפור הזה כבר היה עליי למשך כמה שעות, וזה הרבה יותר מחמיא לעין שהיא מחוסה, כי זה שוב מטשטש את כל הגבולות האלה. אני משתמשת במאסקרה של ג'ורג'ו ארמני, שאני מתה עליה, אבל היא סיוט להוריד אותה, אני רק מזהירה אתכם מראש, ואז אני עוברת על הגבות שלי, כמו שאתם יודעים, אני במצב לא משהו עם הגבות, אז אני משתמשת בעצם גם באנסטסיה בראוויז, לא בראוויז, איך קוראים לו? לא זוכרת, אבל הזוויתית לא זוכרת, brow pencil אולי, וגם ביפרון של בובי בראון. שני גוונים, הגוון הבהיר יותר באזור הקדמי, וגוון כהה יותר באזור החיצוני של הגבה. עם הפינפוינט אני בעצם חוזרת לגוון דופט, אני תוחמת את קו הריסים התחתון, ואז אני אקח טיפונת של הגוון הזה שקוראים לו סנאצ'ט, גוון חום בינוני, ובעצם עם זה פשוט מטשטשת את זה כלפי פנים, לא רציתי לעשות הכל עם שחור, כי לא רציתי שזה יכביד על העין ויגרום לי לראות היפה, ופשוט מטשטשת את זה כאן עם מברשת די נקייה. אנחנו נעבור הלאה לפנים, אני משתמשת בברונזר של בובי בראון, זה הגולדן לייט אם אני לא טועה, עם מברשת הצ'יזלר, ואני לא עושה הצללות כי שוב זה לוק כאילו ליום יום כזה, ובעיניי הצללות חדות זה כזה too much ליום יום, אז אני פשוט משזפת קצת את עצמות על החיים שלי, עושה כזה ברונזר ממש, ברונזר קלאסי, זה ברונזר טוב לזה, הוא מת, הוא קצת ורדרד, אבל בסדר, נסלח לו. המוצר הזה של מהקבל, כאילו המוצרים האלה, הראיתי לכם את זה בסרטון, שהראיתי לכם את הקולקציה. היה כזה אשלי חופרת ומתאפרת איתם, אני פשוט מאוהבת בקולקציה הזו, היא כל כך טובה, אם אתם יכולים עדיין להשיג את המוצרים בחנויות, ממליצה מאוד, גם האריזות, גם המוצרים, הם נורא נורא כיפים, הם מאוד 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 יפים. הם נותנים לי את הגלו הזה, את ה-healthy glow בפנים, שיראה כאילו
שוב, אני ערנית והכל. לשפתון אני משתמשת ב-Girl Abroad, זה גוון שיצרתי ביחד בשיתוף פעולה עם אופרה, אפשר להשיג את זה גם באתר שלי, אז זה ליקוד ליפסטיק במרקם של אופרה, פשוט בגוון שלי, וזה הלוק. אני מקווה מאוד שאהבתם, אני מאוד מאוד נהנתי היום, אם אהבתם תעשו לייק ולא לשכוח להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. אני אוהבת אתכם, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא, ביי!